רציתי פקים, אז אני קונה את זה. עכשיו. בסדר? ועכשיו אני קונה את זה. אני עכשיו בשנייה אשאר לי את זה גם. שנייה אני אקנה את זה. פעם כי אבא שלי לא עבד, אני גם קניתי את זה. אני אעשה קנטינו שופינג. אני אעשה את זה. לא משנה, אבא שלי עשה את זה. אנחנו רק נצטרך לחכות. ואנחנו נצא יש כל העולמות. שגם את זה אני צריכה לשים. ready to play. build. כן, אני יכולה לשלוח. כן. טוב, עכשיו אני בונה את הספה, כן? כי בא לי פה לבנות את הספה. ואז אני עושה את זה כבר בנוי, כי לא בא לי את הספה. ואנחנו נעשה לכם סרטון שלם על איך אני ואלה נעשה לכם את הבית. אז תראו ביי שיהיה פרק 2 איך בונים. בואו נעשה לכם כבר פה איך נראה הבתים החדשים. מה קרה? היי! יו, זה נראה כמו האוכל הוויראלי הזה של הטיק טוק. זה האוכל הוויראלי. נו, למה זה לא נכנס? אבא, אני לא מביאה לך עוד 2 שקל. השתגעת? אמא, אל תעשי פה ready to play, זה מכוער. כי זה בחינם, אז זה כאילו... כן. תסתכלו, זה כמו אוכל AI הוויראלי הזה. יו, אלא תסתכלי בבאבל שופ, זה נראה כמו האוכל AI. זה גם ג'לי. יו, יש מה כזה. Let's take this pose. Maybe you have a bigger. אומייגאד, דיסקו. גשם. That. Maybe that game.